עובד? כמו שאני אדבר על מערכות קריאה מרחוק ועל השימושים במערכות קריאה מרחוק של מדי מים. אני בטוח שאם אני אשאל אתכם, כמעט כל אחד, וגם אני עצמי, מה התועלות ממערכות קר"מ או מה החסכונות העיקריים ממערכות קריאה מרחוק למדי מים, התשובה האינטואיטיבית תהיה חיסכון בעלות קריאת מדי המים בצורה ידנית. יש כאלה שיחשבו אולי שזה גם החיסכון היחיד מהמערכות האלה. אז זה פשוט לא נכון. ואחת המטרות שלי פה בהרצאה זה להציג בפניכם תועלות אחרות הרבה יותר משמעויות מהחיסכון בקריאה. כאשר מתבצעת קריאה ידנית של מדי מים, ובישראל על פי התקנות צריך לקרוא ולחייב את הצרכנים כל חודשיים, יש לנו בעצם סדרה קצרה מאוד של נתונים, שבמקרה הטוב הם פעם בחודשיים, אבל אתם יכולים גם פה לראות מצבים ששכחו לבצע קריאה, ויש לנו נתון אחד ל-140 או 120 ימים. מתוך הנתונים האלה אי אפשר להפיק הרבה מידע. לעומת זאת, אם נסתכל על מערכת קריאה מרחוק של מדי מים, אנחנו יכולים לקבל את הנתונים ברזולוציות של שעה, לפעמים יותר, לפעמים פחות, ואז אפשר להפיק מתוך הנתונים האלה הרבה מאוד מידע. אני באופן אוטומטי, כשאני מוריד קובץ כזה מתוך מערכת, אני מיד מוסיף, אתם רואים פה בצד, עמודות נוספות שעוזרות לי לאבד את הנתונים ולנתח אותם. כאן אתם רואים דוגמה של יום בשבוע, ורגע אני כבר לא זוכר מה, השעה שהנתון יתקבל. ואז מתוך זה למשל אפשר להפיק, במקרה הזה זו סדרה של נתונים של חצי שנה באותו מקום, אפשר לראות איך מתנהג פרופיל הצריכה היומי בכל חודש. אפשר גם לראות לפעמים בעיות בנתונים, כנראה פה. אבל אתם רואים שיש שינוי מהותי, לפחות 20-30% בכמות בכל חודש, ואז מתוך הנתונים האלה, למשל, אפשר לקבל את נתוני ספיקת המינימום וספיקת המקסימום. אלה נתונים שמשרתים אותנו בין אם לתכנון ובין אם לתפעול רשתות מים. למשל, בתוכניות אב למים אנחנו תמיד מחפשים את שעת השיא, ויש לנו אותה פה מולנו כנגזרת מהניתוח שעשיתי. להבדיל, למשל, גרף אחר זה פרופיל צריכה לפי יום בשבוע. אתם יכולים לראות פה מין דפוס אופייני לימי אמצע השבוע, עלייה בבוקר, ירידה, עלייה בערב. לעומת זאת, הקו המקווקו הירוק, אם תסתכלו עליו שזה יום שישי, רואים שהוא הרבה יותר שטוח בהתחלה ועולה לשיא בשעות הערב לפני כניסת השבת. אם הייתה פה אוכלוסייה מהמגזר הדתי או מהמגזר החרדי, הפיק הזה של יום שישי היה הרבה יותר גבוה. אבל משהו מעניין נוסף שאתם יכולים לראות, תסתכלו שם על הגרף הכתום, במוצאי שבת תראו שפתאום יש עלייה בצריכה. אז מוצאי שבת, אחרי שכל השבת או שיוצאים לבלות, מתקלחים קודם, יש עלייה, וזה בעצם שעת השיא שלנו באותה מערכת. שוב, מידע שצריך לשרת אותנו גם לתכנון וגם לתפעול היעיל של מערכות אספקת המים. תועלת נוספת מאוד משמעותית היא השירות לצרכן. דרך המעקב אחרי הנתונים והפקת התראות ומכתבים והודעות ללקוחות, אנחנו יכולים לקבל התראות על דליפות מים, אנחנו יכולים לקבל התראות על צריכה גבוהה מדי, לפעמים גם צריכה נמוכה מדי, בדרך כלל לא נקבל התראה, אבל לעקוב ולנהל את הצריכה שלנו, כולל אם זה בהתראות שאנחנו מקבלים או בצורה יזומה דרך אפליקציה או אתר צרכנים כחלק ממערכת הקריאה מרחוק. רגע, מה עשיתי? קיביתי, אוקיי. לא התכוונתי. פה אני במידה מסוימת מתחבר למצגת של מנש. יש לנו מידע גיאוגרפי של מיקום מדי המים. אנחנו יכולים לבנות מודל ולשייך, סליחה.
ולשייך את מני המים לצמתים במודל, ואז לקבל מתוך מערכת הקריאה מרחוק את נתוני הצריכה בפועל, נתוני האמת, בין אם זה באונליין ובין אם זה באופליין, ואז בעצם להשתמש במודל, שוב, אונליין או אופליין, כשאנחנו מריצים אותו על תסריטים של מצבי אמת, של צריכות אמת ברשת. אז גם כדי לחזק את הטענה שלי שהחיסכון בעלות הקריאה, בעלות הקוראים ידנית, הוא החיסכון העיקרי, אני מציג לכם פה טבלה שעשו חישובי חסכונות ותועלות כלכליות בפרויקט קר"מ בקפטאון, אסור לי להגיד מאיזה מדינה זו. בכל אופן, אתם יכולים לראות שהחיסכון בעלות הקוראים הוא רק מרכיב אחד מתוך הרשימה, ולא ניכנס לתוך הרשימה הזאת, כי חלק ממנה גם אני לא מבין בעצמי. אבל אם תראו, למשל, הם בדקו כמה תסריטים ותועלות מכל מצב בתסריטים השונים, אז אם תראו בתסריט 5, החיסכון בעלות הקוראים הוא 140, לעומת חיסכון כולל בכל הפרויקט הזה של בערך 6,000. זאת אומרת שהם מעריכים את החיסכון בעלות הקוראים ב-2.5% מתוך כל התועלות של הפרויקט הזה. תועלת נוספת משמעותית שאני רואה, וכמי שמתמחה בפחת מים, היא בניתוח הפחת בצורה רציפה אונליין. אם אתם מכירים את הטבלה הזאת של מאזן מים, שהיא מוכרת לכל מומחה פחת מים בעולם, אנחנו יכולים לשלב בתוך המערכת גם את הקריאה של כמות המים המסופקת לאזור, וגם מנתוני המדים, אני טיפה אזדרז פה, להפיק מידע, אם תסתכלו על הריבועים שמוקפים באדום, אם אנחנו מקבלים התראות על חבלות במדי מים, על מדי מים עצורים, על צריכות נמוכות מדי ולא אופייניות, אנחנו יכולים על ידי זה לנתח בצורה מיטבית את פחת המים המנהלי, כחלק ממרכיב הפחת הקודם. דרך אגב, אני עשיתי טעות קטנה פה, אני לא אוהב את המונח פחת, זה לא פחת, זה אובדני מים. גם באנגלית המונח הוא water loss. פחת זה משהו אחר, זה מונח חשבונאי. בכל אופן, זה טבוע בנו ואפילו אני עכשיו כשלתי. והנתון האחרון, על ידי ניתוח הפרופיל וניתוח ההשוואה בין ההספקה לצריכה, או בפרט ניתוח ההספקה והצריכה בלילה, אנחנו יכולים לעשות ניתוח של מרכיב הפחת הפיזי באזור שאליו מסופקים המים. אז בסופו של דבר, נתוני הקריאה של הצריכה באונליין נותנים לנו ניתוח מדויק וטוב הרבה יותר של הפחת ובאופן רציף, ברמה היומיומית, ברמה השבועית, ולא אחת לתקופה ארוכה. כשאנחנו מדברים על מערכות חכמות, מונח שקצת בעייתי בעיניי, אבל אנחנו בדרך כלל מדברים על לתת אינטליגנציה, AI היום מוזכר, BI, כל המונחים האלה. בכל אופן, מערכות של מדי מים, יש בהם הרבה מאוד מרכיבי תוכנה. יש מערכות אונלייניות, כל הסקאדה וניטור לחצים, ניטור הספקה ב-DMA, מול מערכות האופליין, שזה יכול להיות GIS, מערכות הגבייה. בדרך כלל כל אחת מהן עובדת בפני עצמה, לפעמים עם איזשהו ממשק למערכת אחת או אחרת. אם אנחנו רוצים לבנות מערכת שתוכל לעשות אינטגרציה של המידע, אנחנו צריכים לבנות מערכת אחת שתוכל לקבל את הנתונים מכל המערכות או מרובם, תעשה להם איזשהו עיבוד נתונים וניתוח ראשוני של הנתונים, ועל זה אפשר להוסיף שכבה של אינטליגנציה, אותה AI ומודלים, אלגוריתמים, אני צריך לבדוק שזה עבר, זה לא עבר, אלגוריתמים שונים, למשל לאופטימיזציה של התפעול, לניהול הצריכה, למעקב אחר פחת המים שהזכרתי קודם. כולם מודלים ברמה גבוהה יותר, מכילים אלגוריתמים
בצורה כזאת או אחרת, בין אם מתמטיים, בין אם סטטיסטיים, בין אם קופסאות שחורות של AI, לא משנה כרגע הכלי, אבל משפרים לנו את המעקב ואת התפעול של רשת המים, כאשר מערכות הקריאה מרחוק הן בעצם בסיס שיכול לספק נתונים ולשפר את התפקוד של כל המערכות האלה. כולם, אם עושים קיול של מודל, כמו שמנש הזכיר קודם, אם יש לנו את נתוני צריכת האמת ברמה המרחבית, האזורית, אפילו ברמה של פחת מים, של מדי המים הבודדים, אנחנו יכולים להגיע לקיול ברמה גבוהה הרבה יותר של המודל שלנו, והתוצאות של אותו מודל אונליין יהיו הרבה יותר טובות. דיברתי על מערכות קריאה מרחוק, בעצם בלי להסביר מה זה מערכת קריאה מרחוק, אז עכשיו אולי נלך להתחלה. בעצם במערכות האלה יש 5 שכבות. אחת זה השכבה הפיזית של מד המים, מעליה שכבת קריאת הנתונים, מעליה שכבת התקשורת, מעליה שכבת ניהול הנתונים, ומעליה, אם קיים, זו השכבה, אותה שכבה של אלגוריתמים, אותה שכבה חכמה שאנחנו מדברים עליה. בישראל השתרש מצב שבו כל המערכת אנכית היא מערכת אחת אחידה. קודם כל אנחנו אוהבים מדי מים אחודים, זאת אומרת שהשתיים וחצי השכבות הראשונות גם של המדידה, השכבה הפיזית של מד המים והקריאה והשידור ממד מים החוצה, הכל בתוך מד המים שאנחנו קוראים לזה מד מים אחוד. וגם הספקים בדרך כלל מספקים את כל המערכות, לא רק את מדי המים, לא רק את התקשורת, גם את בסיס הנתונים, את התוכנה, הכל זה ספק אחד, שהספק בדרך כלל כמבנה מוגדר בכל מכרזי הקר"מ שאני מכיר בישראל, הוא לא רק הספק, הוא גם הקבלן, הוא גם המבצע. זאת אומרת שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למה שאנחנו קוראים חתונה קתולית. התחתנת עם הספק, עכשיו זהו, הסיכויים שלך לעבור לספק אחר, עד עכשיו, זה מתחיל להשתנות, תכף אני אדבר על זה. לידיעתי, בכל המקרים שהיה מכרז המשך לפרויקט קיים, במיוחד במערכות הרדיו, כשנדרשת פריסה של רשת רדיו לטובת הפרויקט, במכרז ההמשך לקבלן שכבר נמצא שם וכבר יש לו רשת רדיו פרוסה, יש לו יתרון מובהק על כל הספקים האחרים, ואז הוא זוכה גם במכרז ההמשך. כדי לשנות את זה צריך שתהיה פתיחות ושהפרוטוקולים יהיו פתוחים. שוב, כדוגמה, אני מביא את אותו פרויקט בקייפטאון. אתם יכולים לראות פה שלפי הצבעים, כל צבע זה ספק אחר ומכרז אחר. למשל, לתשתית של מדעי המים והתקשורת יש 2 מכרזים שונים. הם צריכים לדבר עם מערכות אחרות של תוכנה וניהול הנתונים שיושבות למעלה, וזה במכרז אחר. וזה צריך להתממשק לסאפ שלהם או למערכות בילינג ואחרות שיש להם. לכל אחת מהם יש מכרז בנפרד וספק אחר. זאת אומרת שחייבים ממשקים מוגדרים היטב שמאפשרים מעבר, וזה גם נותן להם את החופש לבחור מדי מים שונים, ספקי תקשורת שונים, פרוטוקולים שונים, בתוך המערכת שלהם. זה לא המצב כיום בישראל, אמרתי שהוא מתחיל להשתנות. אחת הגורמים שמשתנים זה הכניסה של הפרוטוקולים של תקשורת פתוחה, שבהם לא נדרשת פריסה של תשתית תקשורת ייעודית לטובת הפרויקט הזה, ואז ממילא היתרון הקיים של רשת תקשורת שכבר קיימת בעצם מתייתר. אבל עדיין להגיע למצב שבו יהיו לנו פרוטוקולים מוגדרים ככה
אנחנו נדע את הפרוטוקול, איך להעביר את המידע משכבה לשכבה ושיהיו אחידים, ולמשל שנוכל לשלב מד מים של ספק אחד שישדר לרשת התקשורת של ספק אחר, אין לנו פתיחות של הפרוטוקולים האלה בישראל, ככה שבעצם אי אפשר לגמרי לשלב שתי מערכות שונות, אבל אפשר לעשות משהו שהוא יחסית פשוט, מהיר ולהערכתי יעבוד, וזה לפתח ממשק ברמה הגבוהה. זאת אומרת שמערכת אחת תעביר נתונים, את הנתונים שהתקבלו, הרשת של הפרוסה, מדעי המים משדרים, הכל קיים, אבל יהיה ממשק ממערכת אחת למערכת השנייה, ככה שמפעיל המערכת בתאגיד או הלקוח יוכל, בעצם יראה, זה יהיה שקוף לו מה נמצא מלמטה, לא אכפת לו אם זה ספק א' או ספק ב', הוא מקבל את הנתונים לתוך תוכנה אחת ורואה מולו מערכת אחת אחידה, ואז אפשר לעשות אזורים שונים ממערכות שונות, ואולי בעתיד גם להגיע לפתרון נוסף של בכלל מכרז נפרד לתוכנה, שהיא תוכנה 3 במקרה הזה, והיא תקבל את הנתונים מהמערכות השונות. ובזה נגיע לעיקרון של ה-80-20 לפחות, שהשגנו את רוב התועלת, שלדעתי זה הרבה יותר מ-80-20, והרבה יותר מ-80 והרבה פחות מ-20, ולהשיג את רוב התועלות על ידי פתרון ממש פשוט, ולסיכום אני גם אגיד שבעצם, עוד פעם עשיתי את השטות הזאת, קודם כל מה שאמרתי עכשיו ברשות המים מודעים לזה, ואני כרגע בתחילתה של ביצוע של עבודה של סקר מערכות קריאה מרחוק למדעי מים בישראל, כולל התועלות והארגון ואפשרויות לשימוש בנתונים, ואולי גם, וכנראה גם הגדרת דרישות לאותו ממשק שהצגתי קודם. זה אמור להיות מהלך שאני מקווה יפתח קצת וירווח את השוק. ולסיכום, מערכות הקר"מ הם בעצם ספק של נתונים רציפים של צריכה, כאשר הצריכה זה מה שאנחנו בעצם מספקים במערכות הספקת מים, כאילו איך אפשר היה להתנהל עד היום אם לא ידעתי בדיוק מה הצריכה. והוא מפתח להרבה מאוד יישומים ולהרבה מאוד תועלות שניתן להפיק ממערכות שישולבו, חדשניות שישולבו במערך התכנון וההספקה של רשתות הספקת מים. זהו. תודה. שאלות. שנינו יודעים שמה שמבקש מנכ"ל תאגיד המים או מהנדס תאגיד המים זה שיהיה לו ראש שקט. ואני שואל את עצמי, כמובן שאני מסכים עם הגישה שלך, אבל אני שואל את עצמי איך אנחנו מונעים את המצב של תקלות בממשק שבין נניח רשת התקשורת לתוכנה, ברגע שאתה רוצה לחבר לעשות הפרדה בין השלושה. קודם כל, בגלל השאלה הזאת עד היום לא נבנו ממשקים כאלה, כי כל הזמן אומרים לי, אבל הם יתחילו לריב אחד, הם מאוד אוהבים אחד את השני, יתחילו לריב, כל אחד ישים את השני, אתה לא תדע איפה הבעיה. אז יש פה איזשהו פער שצריך לסגור אותו, אני חושב שצריך שתהיה הגדרה מפורשת אחת אחידה של ממשק כזה, בין אם על ידי איזושהי יוזמה של רשות המים או מכון התקנים, וברגע שהוא יהיה אחיד, יהיה הרבה פחות מקום לטעויות. נכון שעדיין יכולות להיות טעויות, אבל זה קיים בכל מערכת, ואנחנו צריכים לפתוח את זה ולהתגבר על זה. ראית בדוגמה שנתתי על דרום אפריקה, זה לא רק ממשק ברמה למעלה, זה ממשק בכל הרמות. וה-API'ים יצטרכו להיות מוגדרים במסגרת המכרז הזה בצורה מפורשת וברורה ופתוחה וידועה לכולם. כן. ספקי התקשורת היום פורסים רשתות NB-IoT. אני לא יודע להגיד לך ב-100% בוודאות, אבל כנראה שכן בכל הארץ. סלקום תועלת שכן.
NB-IoT, הם פורסים NB-IoT, ואז אתה שם סים במד המים, והם לא צריכים לפרוס, יש לזה שימושים נוספים, ובנוסף למדי המים, כולם עושים שימוש באותה תשתית תקשורת, הם להפך, הם מחפשים איך להוסיף שימושים במערכות שלהם. להבדיל, יש רשת של לורה 1, שהיא גם נפרסת בישראל, על ידי אחד מספקי מערכות הקר"מ, אני חושב שאי אפשר שלא להגיד מי זה, זה ארד, שגם הם מציעים רשת תקשורת וגם שימושים, יכולים להציע שימושים נוספים ברשת שלהם. אז זה יהיה פחות מערכת שהיא לא ספציפית, רדיו ספציפי שאתה פורס לפרויקט שלך, אלא זה שהיא רשת ארצית שאתה משתמש בה. סליחה, אפשר משהו? NB-IoT... מי שואל? אני פה. NB-IoT זה פונקציה של תחומי תדרים. זאת אומרת, זה רשת סלולרית וזה פונקציה של תחומי תדרים. כך שאם הבנתי נכון, מה שאתה דיברת זה על רשת רדיו ארצית, כי סלולר זה מובן מאליו. רשת רדיו ארצית אין דבר כזה כרגע, לדעתי. לורה זה טווחים קצרים, וכל לקוח, כל חברה, כל תאגיד, בונה לעצמו את הרשת הרדיו שלו עם היתרונות והחסרונות. לא ב-NB-IoT, מה שאנחנו מפקששים פה, זה לא נכון. תודה רבה.